שלום וברכה. עבודת בית המקדש ביום הכיפורים מתאפיינת בכמה וכמה עבודות מיוחדות וחריגות משאר עבודות השנה. אחד המרכיבים המשמעותיים והמיוחדים של עבודת יום הכיפורים היא העבודה עם שני השעירים. השעירים שמוגרלים בגורל, אחד להשם ואחד לעזאזל, כמו שנהוג בפינו, והבירור הזה, העבודה הזאת שבין שני השעירים בהחלט מתאפיינת ואינה נמצאת בשום מקום אחר. הבירור... של המשמעות של עבודת שני השעירים, יכול להיות מרכיב משמעותי גם מבחינתנו בעולם שלנו לעבודה הפנימית, לתהליך הפנימי שאמור להתרחש ביום הכיפורים. ובמסגרת הסדרה הקרובה אני מעוניין לנסות ולבחון בכל פעם בחינה אחרת של אותה מערכת יחסים בין השעירים, לנסות ולראות מה כל אחד מהם מביע ומה כל אחד מהם מאפיין ומה התהליך השלם שקורה בין השעירים. כנושא ראשון, נפתח ונחזור לפסוקי התורה עצמם. התורה בספר ויקרא פרק ט"ז עוסקת בהרחבה בעבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים, ובין השאר מתארת כך את הסיפור של השעירים. ונתן אהרון על שני השעירים גורלות, גורל אחד לאדוני וגורל אחד לעזאזל. והקריב אהרון את השעיר אשר עלה עליו וגורל לאדוני ועשהו חטאת. והשעיר אשר עלה עליו וגורל לעזאזל יועמד חי לפני אדוני לכפר עליו ולשלח אותו לעזאזל למדבר. וחילם יכפר את הקודש, ואת אוהל מועד, ואת המזבח, והקריב את השעיר החי. ושמח אהרון את שתי ידיו על ראש השעיר החי, והתוודה עליו את כל עוונות בני ישראל, ואת כל פשעיהם וכל חטאותם, ונתן אותם על ראש השעיר, ושילח ביד אישתי המדברה. ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזרה, ושילח את השעיר במדבר. שתי קבוצות פסוקים שקראנו עכשיו, עוסקות ביחסים בין שני השעירים. ובעוד ששעיר אחד... הכינוי שלו הוא כינוי פשוט ומוכר, הוא השעיר לחטאת, השעיר שנשחט במקדש ודמו מוזה לפני ולפנים. הרי שהשעיר השני, שבלשוננו רגיל לקרוא לו השעיר לעזאזל, אמנם מתואר בחלק מהפסוקים כמשולח לעזאזל, אבל לא בכולם, אבל מכונה בעיקר השעיר החי. מעבר לעובדה שהוא מכונה השעיר החי, מתאר את התורה, את התהליך, או את הדבר שעושים עם אותו שעיר חי. והיא לא מתארת את מה שמוכר לנו כל כך בתור הריגתו של השעיר, אלא דווקא מדגישה שהשעיר משולח למדבר. השעיר החי, לכאורה, מפשט פסוקי התורה, נותר חי לשוטט במדבר כשהוא נושא על גביו את כל עוונות בני ישראל. השאלה, מה משמעות העניין? הרי בנוהג שבעולם, בעבודת הקורבנות הרגילה, כשיש שמיכה, כשיש וידוי, הקורבן נשחט, עולה על המזבח, הדם הוא זה, והנה לפנינו שעיר שבו עושים עבודה. שהיא בהחלט חריגה מאוד. כדי לנסות ולהבין מה עניינו של אותו שעיר חי שמשולח למדבר, שלא נשחט ולא נהרג ולא מוזה דמו ולא עושים איתו בעצם שום עבודה קורבנית רגילה, צריך אולי להתעכב על נקודה נוספת. והיא, מה עניינו המרכזי של יום כיפור בפשטי המקראות? כאן נכנס פסוק נוסף שמאפיין בצורה יפה את העבודה של יום כיפור. וזה פסוק ט"ז, שבו כתוב, וכיפר על הקודש מטומאות בני ישראל ומפשעיהם לכל חטאותם, וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאתם. עבודת יום הכיפורים מתכנסת וסובבת בעיקר סביב טהרת המקדש, סביב טהרת המשכן, סביב טהרת הקודש. הקודש שנטמע מטומאות בני ישראל, מהחטאים של עם ישראל שסובבים סביבו, שדרים סביבו, שגרים סביבו בזמן המדבר, ואולי אחר כך... נמצאים בארץ ישראל או קשורים למקדש באופנים כאלה או אחרים, מטמאים גם את המקדש עצמו. ועבודת יום הכיפורים היא עבודת טיהור המקדש. ניקוי המקדש מהטומאות שאחזו בו בעקבות חטיהם של בני ישראל, והרצון להביא את המקדש להיות זך וטהור ונקי כמו שהוא היה בראשיתו. כשמבינים את הדבר הזה, אפשר אולי להתחיל ולהצמיח ברור משמעותי בנוגע לעבודה של השעיר המשתלח. אם מרכז ענייננו הוא טיהור המקדש, הסרת הטומאות שאחזו בבית המקדש, הרי שהעוונות של עם ישראל אינם מהווים מבחינתנו מרכיב משמעותי שעליו עצמו יש לכפר, גם אם בהמשך הפסוקים יתואר שמכפרים בהחלט גם על העם, אבל בשלב הזה התורה בעיקר רוצה להדגיש שהעוונות, החטאים של עם ישראל, מעיבים ומפריעים על היכולת היכול, לטהר ולקדש את, ה, את המקדש. ולכן קורית במהלך עבודת יום הכיפורים עבודה כפולה. מחד, יש את הפר, קורבנו של הכהן, של הכהנים, ואת השעיר, קורבן העם, שנשחטים, ודמם מוזה בפנים, לפני ולפנים, כמו שאמרנו, ומאידך, יש את השעיר החי. וההדגשה של השעיר החי באה לומר, הוא לא קורבן, הוא דבר אחר. לא קורבן יש לפנינו, אלא שעיר שנושא עכשיו את העוונות ומרחיק אותם. מעולם המקדש, מרחיק אותם מהמרחב של המקדש כדי שלא יפריעו, כדי שלא יעיבו על טהרתו וקדושתו של המקדש. ודברים דומים כאלה אנחנו מוצאים לא רק ביחס לחטאים, אלא ביחס לטומאות באופן כללי. בדיוק כמו שהתורה מתארת שצריך כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש לשלח אותם מחוץ למחנה, בדיוק אותו מינוח, אותו ביטוי לשלח. ככה גם כאן השעיר שהופך להיות נושא העוונות של עם ישראל, הוא דבר שאותו צריך כרגע להרחיק. יש עוונות שבהחלט צריך לכפר עליהן, צריך להגיע להן לידי כיסוי, לידי תשובה, לידי העלמת החטא, אבל הדבר הזה נעשה באופנים אחרים. חטא מתכפר על ידי קורבן אישי שהאדם החוטא, או הציבור החוטא, מביא אותו, כמו שספר ויקרא כבר מספר לנו בראשיתו. כאן ההתמודדות עם החטא היא בשילוח שלו, בסילוק שלו, בהרחקה שלו ממרחב הקודש, מהמחנה. ממקום המשכן, ממקום המקדש, והעוונות לכאורה ממשיכים להתקיים ולס... ולרבוץ על גבו של השעיר כל זמן שהוא נותר חי אי שם ב... במדבר. מה עניינו של הדבר הזה? מדוע אנחנו צריכים פתאום לקחת את העוונות לשלח אותם, לא לכפר עליהם, והתורה, אפשר לראות את זה באופן מודגש מאוד בפסוקים, עוסקת בכפרה ביחס לפער, ביחס לשעיר הפנימי. על השעיר המשתלח, לא מתואר כלל בשלב הזה שהוא מכפר. הוא רק נושא את העוונות ומרחיק אותם מכאן. מה בעצם מתארת לנו התורה? באה התורה בעצם לומר דבר כזה. התמודדות עם חד היא דבר חשוב, והיא בהחלט נעשית דרך עבודת קורבנות החטאת הרגילים, שאנחנו מכירים, כמו שאמרנו לפני רגע, מספר ויקרא באופן כללי. אבל ביום כיפור יש לנו תהליך מיוחד. ביום כיפור התהליך הוא לא התמודדות עם המקומות, הפגומים, המקולקלים, נקודות החטא שישנן, אלא דווקא מתוך רצון לטהר את הקודש, להעצים את הליבה, את החלק המשמעותי, הקדוש, הגבוה, העמוק ביותר, שכל בני ישראל סובבים סביבו, ואותו להאדיר ולטהר מהסיבובים ומהפגמים שנתפסו בו, לא מתוך דברים שקרו בו עצמו, אלא מתוך טומאות בני ישראל, ואת הטומאות כרגע אנחנו מבקשים רק להרחיק, מבקשים קצת לסלק. ולהדיר אותם מהמרחב שבו אנחנו נמצאים. אם ננסה לנתח את האמירה הזאת שמתוארת בתורה בצורה כל כך בהירה וכל כך יפה ביחס למקדש, למחנה ולמדבר המרוחק יותר, שאפשר לראות בזה גם ביטוי לתהליך פנימי שאפשר לעבור. העיסוק במקומות של ברורים, במקומות אפורים, במקומות שבהם יש לנו באמת צדדים לא טובים, וצדדים חלשים, שאנחנו רוצים לברר אותם, היא בהחלט דבר חשוב. אבל ישנו ערך... וישנה חשיבות גדולה גם בעבודה שמתמקדת בשלב ראשון בצדדים המתוקנים שלנו, בצדדים הקדושים, בצדדים העמוקים, ברצון להעצים אותם, לטהר אותם, לברר אותם, לסלק מהם כרגע את החלקים או את המרכיבים הפחות טובים שקיימים בנו, מתוך רצון לתת להם ביטוי. ובתהליך הזה אחד המרכיבים שצריך להיות הוא כרגע לשים קצת בצד את אותם חלקים שאכן קיימים בתוכנו, את אותם עוונות. את אותם חלקים חלשים, פגומים, חסרים, לשלח אותם למדבר, לשים אותם רגע בצד ולהגיד, אני עומד עכשיו מול הקודש, מול המקדש במובנו הפשוט ואולי גם מול המקדש במובנו הפנימי, לראות את הצדדים הטובים, החזקים, הקדושים, המתוקנים שקיימים בתוכי ולטהר אותם, להעצים אותם. את עוונות נצטרך עוד לתקן, נצטרך עוד להביא עליהם גם קורבן, אבל עבודת יום הכיפורים בהקשר הזה היא עבודה שכל עניינה הוא העצמת הטוב. הדחקה, שמה בצד במידה מסוימת של העוונות, לתת לשעיר לשים אותם במדבר, מקום שהוא לא מקום יישוב, לא מקום שנמצא בקרבה אלינו כבני אדם, קצת בצדדים. המודחקים שלנו, לא מתוך רצון לברוח מהמקומות האלה ולא מתוך רצון אמיתי להדחיק אותם, אלא מתוך רצון להבין שלפעמים כדי ליצור תהליך משמעותי, כדי להעצים דברים טובים שקיימים, כדי להבהיק את הלבן, אנחנו לא יכולים להתעסק עם הבוץ. צריך לייצר איזושהי סטריליזציה, לאפשר לדברים הטובים להיות עומדים מצד עצמם ואיתם ללכת ולעבוד. מתוך המקום הזה מגיעה טהרת יום הכיפורים. מתוך המקום הזה שבו המקדש נטהר, אפשר אולי גם אחר כך להגיע לתהליך נוסף שבו אני עושה את הבירור ומנקה את החטאים שכרגע השעיר נושא אותם על גבו. אבל כתהליך שאנחנו עוברים בתוך עצמנו, אפשר לומר, יום הכיפורים הוא יום שבאמת מבקש להעצים את הטוב. את החלקים החשובים שקיימים בתוכנו, בואו נשים עליהם כרגע את הדגש, ולחלקים הפחות מבוררים ופחות טובים ניתן עוד זמן להתמודדות במהלך כל השנה.